עוד חודשיים אני בן 13, ואין לי מושג מה אני רוצה שיהיה. תכלס, מה שמעניין אותי זה לעבור כבר את השלב הזה. בקיצור, יש לי בר מצווה. הגיע הזמן לבדוק מה התוכניות. הגעתי לסלון, ועם הבעיה בה היו עסוקים, וגוני ושחר עשו מה שגוני ושחר עושים. הנה הקודים. אז מה עושים? עם היציאה. אולי נעשה אירוע. אבא אמר. ניסע שנינו לכדורגל. אולי מסיבה לחברים בכיתה? אולי ניסע לכדורגל? ואז גוני אמר. לבני, תביט אותם. ושחר ענה. גוני, אסור להגיד את זה. ואז הם רבו. תודה. אז הצטרף. הבאתי על אופניים. ואבא חשב. כדורגל, אני נוסע לבד. הבנתי שאיתם זה לא ממש מתקדם ואין לי ברירה. אז שיחקתי בטלפון. והחלטתי לחפש רעיונות אצל אנשים נוספים. התקשרתי לסבא דוד. לא ענה. התקשרתי שוב. סבתא ציפקי ענתה. הלו? היי, מה נשמע? אחרי 30 שאלות, 20 סיפורים ברגל שבורה. שאלתי. סבתא, סבא נמצא? היא צעקה. דוד, דוד. הוא לא ענה. אבל הכי חשוב, סגי, זאת העלייה לתורה, בשבת. אני מאוד אשמח אם תעלי. בסוף היא נסגרה שהוא בכלל מלמד היום. אז שיחקתי בטלפון. כתבתי בסבבתא. למישהו יש רעיון מה לעשות בבר מצווה? אבל איתן בדיוק רב עם בנייה. ודר לא הפסיקה לכתוב. וואו, של עליי. נדיר. על עוד משהו שקשור לחתונה שלה. מה יחד? יאלי ורותי הגיעו אלינו. אין אמרו לי. סגי, לא משנה מה תעשה, העיקר שיהיה תוכן ערכי. מוסף, כן. וכמובן, הפעלה ושיר של הילדים. כמובן. ושחייבים להזמין את דודה מירי. אז שיחקתי בטלפון. ואז זה קרבי. שיט, עוד לא הזכרנו את הצד של אימא. והחלטתי לחפש רעיונות אצל אנשים נוספים. התקשרתי לסבתא ג'ני. לא ענתה. התקשרתי שוב. סבא עוזי ענה. הלו, סגי? מה נשמע? הכל בסדר? אחרי 3 שאלות, 50 סיפורים ואשפוז קצר. שאלתי. סבא, סבתא נמצאת? הוא צעק. ג'ני! ג'ני! היא לא ענתה. סגי? החשוב ביותר בעלייתך לתורה זה לקרוא את הברכות לאט. אמר. ברוך אתה אדושם. אז שיחקתי בטלפון. רציתי לכתוב בקבוצה, אבל אני חרה באנגלית. אז כתבתי 13 וידיים מתחננות. אבל חוץ משלושה סמאילי, שני לייק ומסעית מכבי אש, לא ענו לי כלום. פתאום אמא התקשרה. תגיד, מה נשמע? חזרת? אכלת? עשית שיעורים? למדת על המבחן? טוב, ביי. אחר כך הלכתי לאימון. בדרך שאלתי את עמית אם יש לו רעיון. תגיד, ייבתי, יש לך רעיון מה לעשות? עמית חשב, והיה תתקשר לאור, ששאל את בן שסימס לקלפון. ואז הוא אמר. עמוד 76-1-6 נודר. המשכנו ללכת. לפתע מרחוק ראינו את אותן. שאלתי אותו אם יש לו רעיון, הוא אמר תשמעו, יש בשבת מרוץ 13 קילומטר, נראה לי רעיון מעולה לבר מצווה. טוב אמרתי, ורצנו לאוטובוס. באוטובוס שאלתי את הנהג, הזקנה מקדימה, ואיזה גברים עם דינוק, אם יש להם רעיון. אבל הנהג חשב שאני מנסה להתגנב, הזקנה מלמלה משהו ביידיש, והאישה אמרה שיכולה לעזור לי לתכנן יום הולדת שנתיים. כשחזרתי, שחר בא וניגש אליי. הכי כדאי לך לעשות מסיבת ממתקים ענקית, או בפארק מים בגרמניה, או בפארק מים בפולין, או בספורטן. בלילה, רגנר שלח עליי עורף שהחזיק פתק שבו היה כתוב. התקפה בדרך, שמור על עתירה מכל משמר. אוקיי, ולא קשור. בחלום פתאום שמעתי. סגי, שמענו שחיפשת אותנו. כן, אבל אני ישן עכשיו, אז אל תפריעו. טוב, נדבר קצר, רק רצינו להגיד שבר מצווה זה לא רק חגיגה, זה גם מעבר מילד לאדם בוגר ואחראי. ואנחנו מאחלים לך שתצליח בכל מה שתבחר לעשות.
נרדמתי. בסוף קראתי בתורה, עשינו אירוע ורצים לכדורגל. בקיצור, שיהיה לי מזל. הגיע הזמן לבדוק מה אתה שלוש, ארבע. אין לי ברירה. לא משנה. יש לי בלגע, יש לי שלוש מילים להגיד. ואז היא קאבי. מיליון אחוז, בואו נותן קיר נעול שני חיילים. רעיון מה לעשות? איפה אני יודע? תשאל אותם איתם. לא! אז מה אני אמור להגיד? העיקר שיהיה. תוכן, רגע. שלוש, ארבע, אקס. וואו, מרגש של הלייב.